דוקטור רפי קישון, שלום. שלום וברכה. ממש שינוי דרמטי ומבורך מבחינת החברים של כולנו. נכון, שינוי חיובי מאוד. יש דברים שבהם מדינת ישראל מתפקדת כשורה, מתחילה להשתפר. כן. עושים שולים כמו רמטכ"ל וכך הלאה. רגע, זה לא פועל, בוא נבין את זה, אבל יחד איתך בפרקטיקה אנחנו מדברים, אתה יודע, בכותרת על הביטוח הלאומי של בעלי החיים, לרובנו יש מגע עם כלבים בבית. אז מה עכשיו אסור לעשות? בואו ננסה לחדד. העיקרון הוא מאוד פשוט, צריך להעניק לבעלי חיים את התנאים ההולמים. כן? לא, אי אפשר להתייחס לבעל חיים כאילו זה חפץ, שאין חפץ בו ואפשר לעשות איתו פעם להאכיל אותו ופעם לא, לטייל או לא לטייל, להעמיס עליו מסעות, להכות אותו, לשים אותו בתנאים לא טובים, בקור ובחום. בעל חיים הוא יצור בדיוק כמונו בני אדם, יש לו רגשות, יש לו תחושות, יש לו נשמה אפילו, ולכן צריך בעצם להתייחס אליו כמו אל בן אדם אחר. ואני מבין ספציפית לגבי הכלבים, אסור יותר לחתוך את הזנב, אסור לחתוך את האוזניים, זה כרוך בקנס של 4,000 שקל. נכון, זה דבר מיותר, דבר אכזרי, שרק מתוך איזו גחמה אסתטית, שמישהו החליט שכלבים כאלה צריכים אוזניים חתוכות ואוזנבות חתוכים, ואין בזה שום תועלת לבעל החיים, אין בזה שום סיוע להם, אלא להפך, סתם כאב מיותר, וטוב מאוד שמונעים את הסבל המיותר הזה על ידי החוק. החשוב הוא כרגע שיש תקנות. הנה, הכלב החמוד הזה, עוד רגע אנחנו יאשימו אותי שאני מתעלל בו כי הוא רוצה לרדת. אני מבקש מדוקטור שוורץ לקחת אותו. כן, עכשיו כדאי לך להיזהר, זה כרוך בקנס. בדיוק, שגם אני לא